ברגעים אלו ממש, החיילים שלנו מסכנים את חייהם בהגנה על המדינה. הורים לא ישנים בלילה, אבל יש מי שרואים במלחמה הארורה הזדמנות. רגע מכונן, כמעט שמח, זמן להגשים את כל הפנטזיות המשיחיות שנחשבו עד המלחמה להזויות. הם מאוד מנסים להסתיר, אבל אי אפשר שלא לראות את החיוך שלהם על הפנים. אני נשאר עם אולי החודש הכי משמח בחיים. כל הארץ! כולל עזה! כולל הלבנון! כל הארץ המובטחת! בחסות המלחמה הם רוצים לגרש את הפלסטינים מעזה, להקים מחדש את ההתנחלויות, לזרוק פצצת אטום על 2 מיליון איש ולשלוט בעזה וליישב בישראלים. עוזבים לגוש קטיף! הם לא רוצים לשמוע על הרשות הפלסטינית, הם רוצים שאנחנו נכבוש את עזה לתמיד. אנחנו נהיה שם, אנחנו נשלוט שם. בתוך ישראל הם שוטפים את הרחובות בנשקים, דורשים לאפשר לממשלה לשלול אזרחות מערבים, לפטר מהעבודה על כל התבטאות לא מספיק פטריוטית, לצמצם את חופש הביטוי, להפוך את ההפגנות ללא לגיטימיות, ולאפשר למתנחלים בשטחים לעשות שפטים בפלסטינים גם שם. וזה קורה. שנה שלמה נלחמנו על הדמוקרטיה, וכעת גל אחור של לאומנות, גזענות ומשיחיות שוטף את המדינה. את החמאס צריך להרוס. את החטופים חייבים להחזיר. על הדמוקרטיה הישראלית, על הערכים שלנו, צריך לשמור. לא עבור האמריקאים והעולם, עבורנו. בשביל שנוכל ונרצה לחיות כאן יחד ביום שאחרי. ישראל בטוחה, יהודית ודמוקרטית, לא כובשת, שידה מושטת לשלום.